אהלן. פגישת היכרות. נדבר קצת עלינו, על הסדנה שאנחנו פותחים בקרוב, וקצת אני אספר גם על עצמי. אני יועדת אליכם, לכל צעירי העמותה, שמחפשים זוגיות, שבזוגיות חדשה, שבמשפחה חדשה, עם תינוקות או עם ילדים קטנים. כדי להתחבר לעצמנו ולאנשים, להרגיש קהילה באופן חווייתי ולא שגרתי, אנחנו נדבר על הרבה מאוד נושאים שמעניינים צעירים בישראל של 2021, אחרי שנת קורונה מאוד מאתגרת, בזווית מיוחדת של אנשים עם מחלה כרונית, שיש הרבה מן המשותף, הרבה על מה לדבר, הרבה אתגרים וגם מתנות. יום שלישי הקרוב, ה-27 לאפריל, אצלכם בסלון, כוס קפה או תה, אפשר גם בירה, נתחשב בכם, השעה תהיה 20:30 בערב, ואנחנו נהיה יחד בזום, כל אחד בבית שלו, אבל כולנו ביחד. אני מחכה לכם, להתראה.